סוג כן הרגשתי שזה עדות, אבל שזה ממש לא כמו שאני גרמתי לו שהמשכתי. כן, בכלל שתיכם יותר שקטות בסטינס. זה אומר יותר יציבות, יותר סטייבל מאשר... זה כול הרעיון שאני ממש אוותר עליו. מה? זה היה, זה כול הרעיון שאני נדרש לוותר עליו, זה הכל. כי זה במחשבה. נכון. האגו הדמיוני אומר, משהו לכם לשבת, אני אעשה את זה בשלב שלי, כן, ממש לא. כי מה התודה עושה? כל עוד שאמרתי זה לא בסדר. גם התודה הולכת לזיכרון, היא מקרינה את העתיד, היא בחלום באותו. זה רק להיות. זה להכיר את השקט של עצמכם, של מי שאתם, ולאפשר לו לזהור, להיות. ושהתודה או שתנוח בתוך השקט, או שהיא תנוע בתוך השקט, רק הנוכחות תהיה יותר חזקה מאשר המחשבה. המחשבה תראה לגמרי לא אמיתית גם, ממש חלום. כנגד הממשות. אני בעצם כל התרגול אמרתי, זה לא, הייתה איזו מחשבה, זה לא משנה. אז כל איזו מחשבה הייתה, זה לשנייה נראה אמיתי, שמה זה לא משנה, אז זה מוחק את האמיתיות שלי. בסדר. רק ברקע, מי כן, מי שאת לא זז, לא משתנה. כן, גם שאני לא רואה אלו, שלכאורה, אני מדמיינת שפעם הם הפחידו אותי, פחות הפחידו. כן, משהו לא אמיתי, לא מפחיד כל כך יותר את התודעה, עד שהיא לא מפחדת בכלל ממשהו שהוא דמיוני. יש את הראייה. אני קצת מבולבלת, או לא רואה בפירוט. תודה שלי הולכת למקום הזה של מימדים הרגלים קודמים, מניסיון קודם, מסיפורים שנחשפתי אליהם. ואני מתבוננת עליהם עכשיו כאילו מזווית ראייה חדשה שזה עוד סיפור. זהו. זה עוד סיפור. כן. כל המימדים זה הכל בתוך החלום. מימדים, עולמות, מלאכים, אנרגיות, כוחות, הכל, יש הכל בחלום. רק חלום זה לא דבר אמיתי, אז יש את זה או אין את זה. אז... קצת פרפרתי ב... הלכתי הלוך חזור, כאילו לשקט ולחלום, כדי לבדוק, כדי לבחון את זה מכל הכיוונים. ו... אני לא יכולה להתעלם מדברים שראיתי, אוקיי? אבל שוב, באיזה עיניים ראיתי. אם זה מחלום, זה כמו שאני רואה אתכם עכשיו, אז מה זה משנה? זה חלום. גם אם חווית את עצמך כשקט, מה שראית זה דמיון.
אז מה היה אמיתי? הדמיון או החוויה של השקט? מה היה ממשי? כנראה שעוד לא ממש בהיר לי המקום הזה של הממשות של השקט, כי זאת חוויה. וכשאני רואה או חווה דברים אחרים, זו גם חוויה. ולעבור דרך התשאול, זה כאילו אני בכלל יוצאת החוצה. הדמיון נראה חווייתי כי זה נראה אמיתי. רק הדמיון הוא רק גונב את תשומת הלב. אז זה בעצם בכלל לא משנה מה עולה לתודעה. לא, התודעה היא דמיונית. היא דמיון. כן. גבוה, נמוך, דחוס, מרובר, אין. יש לי רעיונות שיותר קשה לנו להשתחרר ולהאמין שהם רק חלום. כאילו, כל כך הרבה שנים רגילים לספר בעצמם את הסיפור של יותר אונס, כאילו. כל המחשבות הן אותו דבר, דמיוניות. אותו דבר. אין... כל המחשבות הן אותו דבר. כל המחשבות כולן הן דמיוניות, לא אמיתיות. גם יש כאלה שיותר קל לי לראות שם דמיוניות, כאלה שיותר קשה לראות שם דמיוניות. כי אין עדיין ראייה מספיק חודרת. אין מספיק אולי אור. יש הרגל יותר מותנה להאמין לזה. כן, זה משהו. עדיין זה לא עושה את זה יותר אמיתי. לא, ההתניה להאמין לזה. רק זה, רק ההתניה. אז מה, אתה אומר שאין כזה דבר ממדים? יש כמו אנשים, כמו חפצים. נכון? בחלום יש. רק החלום הוא אמיתי או לא אמיתי? החלום הוא לא אמיתי, אבל... רגע, אוקיי. אז יש ממדים? על פי זה אין ממדים. יופי. אז מה שאפשר בשביל לתודעה הכי קל, זה בחלום יש מופיע הכל, חוץ מהאמת. התודעה היא הכוח של האשליה, הכוח המדמה, יש לה כוח ליצור הכל. ממדים, עולמות, הכל, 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 חוץ מאת הממשות עצמה. וכל הממדים וכל מה שהיא יוצרת, בגלל שהיא דמיונית, היא יכולה רק ליצור עוד משהו שהוא דמיוני, לא אמיתי. אבל אולי זה ראייה ולא מחשבה. מה? אם שמישהו רואה משהו במדיטציה, כאילו הוא רואה את זה מראייה פנימית, זה רק דווקא מחשבה, לא? זה מחשבה. זה יכול להיות או תמונה, או שם, או שם בצורה, או רעיון, או מושג, או זיכרון, או דמיון, או עתיד. בעצם תיארתי את כל סוגי, או רוב סוגי המחשבות. זה הכל. אבל אולי זו תפיסה קצת... אני לא יודעת, אני שואלת את עצמי, זה לא תפיסה שקשורה ל...
למימד הזה ש... שבו כאילו אנחנו אומרים שרק פשוט כל הדברים שאני, הרבה מהדברים שאני יודעת ולמדתי ואנשים סביבי חווים, חוו, זה קשור כן לדברים ש, שמדברים על ממדים ועל, ועל סוג של ראייה מסוים שהוא לא קשור לעיניים הפיזיות ולדברים מהסוג הזה. אז כולם טועים? כולם מדמיינים? זה לא שהם טועים, הם חולמים. הם לא טועים, הם חולמים. וכשחולמים, החלום נראה אמיתי או לא אמיתי? כשחולמים, החלום נראה אמיתי. וכשמתעוררים מהחלום? כשמתעוררים מהחלום, אז מבינים שזה לא היה אמיתי, אבל... זה כמו גלגולים. זהו. זה נתן לך את התשובה. זה דברים כאלה, כמו גלגולים למשל. זה עוד חלום. למה זה עוד חלום? אבל אם אני רואה גלגול של עצמי, נגיד שהוא... שאני חווה בו דברים ואני רואה שיש לזה בדיוק קשר לכל מיני דברים שקורים לי עכשיו. כי זה עכשיו זה גם חלום. אז... כל חלום? כן. אני ראיתי הרבה גלגולים בתוכה. אז אולי זה קרם אותי. הגלגולים? נכון שזה היה בעבר, אבל כאילו העבר והכל ביחד, הרי העבר ההווה והעתיד זה ביחד. אז מה אני שומע ממך? מה את אומרת? שיש לי קצת... יש לי איזשהו סימן שאלה לגבי כל הדבר הזה שהתחנכתי על ברכיו, כי במרכאות אולי, אבל שסביבי כל הזמן, שזה תקשורים, וזה ראייה חושית, וזה הליכה לממדים, ו... וראייה שאנשים מסוימים בתדר מסוים רואים ואנשים מסוימים בתדר אחר לא רואים, זה כאילו... נניח כל זה אמיתי, בסדר? כל התובנות והראיות האלה מביאות לך שלווה? משחררות אותך מהזדהות עם המחשבות? את משוחררת ככה מתמחה? אני ממש לא. יש הרבה עבודה. אוקיי, אז מה זה עוזר? מה זה עוזר? אם זה לא מביא לך שלווה אמיתית, ממשית, אם זה לא משחרר אותך מפחד, אם זה לא מאפשר לך לנוח בתוך עצמך, אם את לא בהרמוניה עם כל מה שקורה, אם את לא חובה חופש מקונפליט וחופש משיפוטיות וחושך וחופש מתגובתיות, אז מה זה שווה? זה נכון, זה מה שאתה אומר, זה נכון. אוקיי, okay, אז אם קל לך יותר להתייחס לזה ככה, אז תראי ש... אלא אם את רוצה להמשיך לחלום. אני לא רוצה לחלום. למה? כי בשביל זה אני פה, בשביל מה באתי לעולם הזה? בשביל לחלום? באתי בשביל... להתעורר מהחלום. בשביל להיות רע. אוקיי. וזה כאילו דבר שאני כל הזמן מבקשת אותו ומתכוונת עליו. אז ממדים זה להיות ער? זה לא... מהתפיסה שלי זה לא קשור לער או לא ער. מה זה? מה החוויה שלה? ראית מימדי? אה?
אני לא מדברת אישית על עצמי עכשיו, ואני לא יודעת אם ראיתי או לא ראיתי. אז מה? אבל... אז את תאמיני למה שמישהו אחר משתף אותו? תאמצי רעיון חדש? נניח כל העולם רואה מימדים, את לא חווה את המימדים. אז מה זה משנה לך? את יכולה לחוות רק את עצמך, רק מה שקורה בתוכך. אז עכשיו רק תאמיני ותרגישי חוסן. לא, אבל אני גם חוויתי חוויות שנגיד אתה יכול להגיד שהן דמיון, לפי השפה הזאת. בואי נשמע, איזה חוויות? אני סתם אתן משהו נורא פשוט כזה, שאני אחפש את הדבר הכי מינורי מהחוויות, כי אני לא רוצה לשמוע. נגיד פעם אחת שכבתי במיטה, ופתאום ראיתי באיזושהי ראייה שאיזה קריסטל נכנס לי לצ'קרת הבסיס, ופתאום התחלתי להרגיש שם רצתים בגוף. ממש ראיתי את זה. ויחד עם זה היה לי רצתים בצ'קרת הדרום. אוקיי? אז... רגע, אז בואי נעצור. אוקיי. איפה ראית את זה? אני ראיתי את זה כאילו... ממש ראיתי את זה, אני לא יודעת... וזה לא משהו שתכננתי, או ביקשתי, או חשבתי, אלא פשוט הייתי בשקט וזה קרה. ברור. עכשיו, יש לי שאלה. העיניים היו סגורות או פתוחות? אני לא זוכרת. אוקיי. כשאת חולמת, את לא ממש רואה את הדברים וגם חובה? כן. אז מה ההבדל היה בין זה לזה? כי יש לי, לפעמים היו לי חוויות מהסוג הזה שהרגשתי כאילו, אחר כך כמה ימים הרגשתי איזשהו תחושה שהיא לא כמו שתמיד, כאילו, שכאילו הראייה שלי פתאום הייתה קצת אחרת, או כאילו אני... שמשהו קרה אנרגטי. כן. בסדר. כל הקריסטל שנכנס, צ'קרת הבסיס וחבית רטט בגרון, איפה ראית את כל זה? דרך החושים? לא. אני חוויתי את זה, כי הרגשתי ממש את התנודות והבסיס ובזה, הרגשתי את זה ממש רוטה. כן, ואיפה ראית את הקריסטל כשהוא נכנס? באיזה עיניים כאילו ראית את המתכוון? זה או ראייה מנטלית או ראייה פיזית, זהו. אין עוד. אין עוד, אל תמציא עכשיו. והדבר הזה שנקרא העין השלישית, שכאילו יכול... זה ראייה, ראייה מנטלית. זה ראייה מנטלית? כן, זה הכל. זה לראות מחשבות, תמונות, צבעים. אנרגיה מגלה את עצמה בצבעים, בצורות, בכל מיני דרכים. רק היא מגלה את עצמה במנטלי. והיא יכולה לחוות בפיזי. כלומר, ראית את הקריסטל וחווית את הביטוי, את האנרגטי בפיזיות. זה בדיוק כמו מחשבה ואחרי זה רגש שנחווה פיזית. אין הבדל. אין הבדל. עכשיו, אין בעיה עם זה שנחווה אנרגטית ומשהו השתנה בגוף, הכל בסדר. זה אפילו טוב. רק השאלה הייתה, האם את מזהה שזה היה מנטלי, דמיוני, דמיינת את זה. למרות שהדמיון נראה אמיתי. למה שאני דמיינת, אפילו לא חשבתי שיכול לקרות כזה דבר. דמיון זה לא דבר שאת חושבת את זה. רגילים להאמין שאני זאתי שחושבת, לכן אם זה דמיון שהופיע ולא חשבתי את זה ולא יכולתי אפילו לדמיין את זה מהזיכרון שאני זוכרת, אז זה יותר אמיתי. זה מאוד ישכח. כן, יותר מהופנת מזה. כן, יותר מהופנת. זה רק... זה חדש לי. כן. זה אפילו לא עבר בתודעה. כן. במחשבות. כן. מה זה אומר? אני... הפתעה. המילה היא mesmerized. מה זה?
mesmerized, מוקסם, מאופנת. זה היה מקסים, לא? נכנס קריסטל, ראי צבעים, לא יכל לדמיין את זה אפילו. ופתאום גם חווית איזה חוויה, שהיא הייתה אולי מאוד נעימה, חוויית ריפוי, חוויה, לא משנה מה. התודעה מתה על זה. היא מתה על זה. כי זה, כי היא ג'אנקי ל-experiences, לחוויות. היא ג'אנקי, איך אומרים? מה זה ג'אנקי? מכורה. כן, זה מכור? היא מכורה לחוויות. ועוד חוויות שהיא בכלל ככה כמתנה הגיעו, וואו. היא מוכנה לעשות תרגולים 100 שנה בשביל לקבל איזה חוויה ככה כסוכריה. ממש, תרגולים, שנים אנשים מתרגלים תרגול מסוים, שתהיה להם איזה חוויה, אחרי זה הם ידברו עוד 20 שנה על החוויה שכבר נגמרה. יפתחו קורסים. אז כל ה... כן, והם כבר לא יחוו את החוויה הזאת יותר. רק ימכרו את זה לכל האחרים. כי לכן בשביל שתהיה בהירות, כל חוויה שיש לה התחלה ויש לה סוף, לא, זה לא האמת. כי יש דוגמה ש פאפאג'י מספר שהוא היה מתרגל והיה רואה את שיבה וכל האלים, והוא היה שעות במדיטציה, ואז הוא פגש את רמנה, ואחרי שהוא היה במחיצתו, לא יודע, כמה רגעים. בגוף פיזי הוא כן. פגש אותו? כן. Okay. אז הוא אמר לו שהוא הולך לרקוד עם שיבה, ורמנה אמר לו, אם זה מופיע ונעלם, זה לא האמת. שט. ישר זה קרס לו כל החלום הזה. זה מה שקרה לי. באמת? קרס לו כל הדבר הזה. ואז הוא הבין שהוא רק הופיע לו תעתוע נוסף בחלום, זה הכל. עוד תופעת המורגן. כן. אז מה זה התופעה הזאת של אנשים שמתקשרים, אבל יש צורה של תקשור שהגוף שלהם הופך להיות רק כלי, ואפילו לא מודעים למה שעובר דרכם, זה גם חלום? כן, הם פשוט... אז איך מהחלום הזה דברים באים אמיתיים? מתנתקים מהגוף, כי הם יותר במופשט. המופשט לוקח אותם יותר. את כל לא תשומת הלב, ואז הם גם לא חווים את הגוף, רק הם בעצם חווים את המופשט כאמיתי. את המופשט הוא נהפך להיות אמיתי. תסביר את זה, מה זאת אומרת המופשט נהפך להיות אמיתי? אם אני מאבד בחלום את הגוף הפיזי, כן? אוקיי. והמופשט... הם בעצם מתחברים לחלום, במלואו. כמו במצב חלום. זה הדבר האמיתי. אז איך הדברים שלהם מעדידים כל כך אמת? איזה אמת יש בתקשור? אני עוד לא פגשתי מתקשר אחד שדיבר אמת. לא, נכון. אוקיי, חלום. לא, אני אחד לא פגשתי ויש לי אחות שכל המתקשרים וכל מה שהיא כבר הייתה מכירה, הכל ויצא לי. אתה אומר, בוא הולך לזה, אז אמרתי, בסדר, רציתי, והלכתי. שום תקשור, שום כלום, לא פגש את המציאות. כל חלומות. כן. מה, ספר, אבל יש איזה... יש איזה שיש... הולכת מה שהם... לא, הם רואים שורה? בחלום מימדים. אבל יש... מימדים. אבל, יש דברים כאלה, באמת נגיד ש... אני פעם הייתה לי איזה חברה היא אמרה לי בדיוק דברים, נגיד, שאני... דברים מסוימים שהיא לא יכלה לדעת אותם בשום צורה שהיא, רק דרך הסוכל תקשור. כן. שדברים שאני... אני לא רוצה לשמוע פסיכית, נגיד, אבל דברים שאני דיברתי עם... עם משהו שלא נמצא בגוף פיזי, אוקיי? והיא ראתה את כל הדברים שאמרתי שם. נכון. ובלי שהיא ידעה ממני כלום. אז... אז מה? אז כאילו זה גם חלום? בטח. אבל זה אמיתי. איפה?
אני באמת אמרתי את הדברים האלה, ובאמת שאלתי את השאלות האלה, ולא יודעת מה, אז הרי כולנו מחוברים ברשת, אז אחד יכול לקלוט את הדברים של השני, אז יכול להיות שדרך זה מגיע כל מיני אינפורמציה וכל מיני מידעים וכל מיני תמונות שהן כן שייכות למשהו, שהן כן. זה כן. זה ברגע לא שמעת, או אם לא הייתי בעיר, לא שיתפתי שזה לא. כוח המטעתע יכולה, כוח האשליה יוצר הכל, חוץ מת האמת. בטח, יש מימדים, פגשתי מדריכים רוחניים, פגשתי אנשים, לא בגוף פיזי, שהנחו אותי, כי אני הייתי כישות לא פיזית, ודיברתי איתם ושאלתי שאלות, והם נתנו לי תשובות, ונתנו לי סימנים, וחלום, הכל חלום. וגם מתקשר יכול ללכת אחורה, הוא מקבל בעצם את זיכרון. הכל רשום, נרשם בזיכרון, אז הוא פשוט איכשהו נכנס למאגר. ובאותו מאגר יש גם את כל הסיפור, לא רק של חיים, של גלגולים. רק כל זה חלום. אז מה ש... יש כזה דבר... זה חלום. זה חלום? יש דבר כזה שנקרא רשומות האקשיות. זה גם חלום? שיש שם את כל הסרטים של כל הגלגולים של כל אחד ואחד. מתחילת ההיווצרות שלו בגוף פיזי עד עכשיו נגיד. אז זה הכל גם חלום? כן. מה זה גלגול? לא חלום? זה כמו להגיד... בין אתמול להיום, בשינה עמוקה זה כמו מוות, זה גלגול בין אחד לשני. גם הגלגולים קורים הרבה יותר מהר לאדם, הוא פשוט לא שם לב, שכשאת נכנסת לסיפור מסוים, את בגלגול. אחרי זה את לוקחת תפקיד אחר, את בגלגול אחר, רק התודעה מקישה את זה עדיין לאותו גוף פיזי. אז הוא אומר, זה לא באמת גלגול, כי בין גלגול לגלגול אני לא זוכר את התמונות המנטליות סביב גוף פיזי שהוא אחר, שאני לא מכיר בעצם. רק זה אותו דבר. זה אותו דבר בדיוק. אז כשמסתכלים על זה, מתחילים לראות ששינה עמוקה ומוות זה אותו דבר. אחד ארוך, אחד קצר, זה הכל. אז... מוות מפריד בין שני מעגל, מחזורי חיים, ושינה עמוקה מפריד בין שני מצבי ערות וחלום. זה הכל אותו דבר. גם מצב חלום ומצב ערות, ההבדל ביניהם, חלום הוא קצר וערות הוא ארוך, רק שניהם הם חלום. אחד זה חלום במצב ערות, והשני הוא חלום. והאדם הנאור בא ואומר, תתעוררו, אין הבדל בין השניים. תתעוררו מהחלום, אתם לקודים גם במצב ערות בתוך חלום. זה לא הממשות, הממשות נמצא בבסיס, בבסיס של מצב ערות, חלום ושינה עמוקה. ובכלל המצב הזה הוא נצחי, הוא לא משתנה. הוא שום תמונות מנטליות ואין לו שום זיכרון, ואין שום רשמים ואין שום הקשות, כלום. ושום מלאכים ושום מדריכים רוחניים. גם המדריכים הרוחניים, הם יכולים להיות ברמה מאוד גבוהה, הם עדיין יחכו להיכנס לגוף פיזי בשביל להשתחרר באופן מלא. הם לא משוחררים. הם לא השתחררו לגמרי מהחלום, הם לקודים עדיין באותו חלום. המדריכים? כן. לא הבנתי. גם מלאכים ואלים, הכל. כל עוד הם מופיעים כתמונות מנטליות, הם לא צריכים גוף פיזי. הם עדיין מחכים בתור לחזור לגוף פיזי בשביל שהתודעה או הנשמה תחזור באופן מלא, תתמוסס למקור, וזהו, גמרנו. הם נצחיות מודעת שלא זזה ולא משתנה. לנצח. רק בגוף פיזי אפשר להתעורר? דרך גוף פיזי אפשר להשתחרר מחר. צריכים דרך הגשמי. זה משהו.
כי בחלום אני לא יכול להבדיל. ובמצב ערות יש לי את היכולת להבדלה ולהחזיר את התודעה החזרה. והיא עוברת גם תיקונים דרך הגשמי. כי היא התחילה את כל הדרך שלה בגלל שהיא הזדהתה עם גוף פיזי. היא תסיים את ההזדהות שלה דרך הגוף הפיזי. זה פשוט, אם מישהו יבין, זה בדיוק המנגנון. היא הזדהתה עם גוף פיזי, והיא חייבת דרך הגוף הפיזי להשתחרר מההזדהות שלה, בתור חפץ. אבל יש כאלה, נגיד תיקח דוגמה את ישו, אז מרגיע לדרגה כזאת שהוא משוחרר, ו... אני לא יודע אם היה ישו חוץ מלדמיין אותו, וגם את לא יודע. לא רק חולמים. אני לא יודע, אין לי שום מושג, גם לך, חוץ מלדמיין אותו. גם אם ראית, לא משנה, גם אם ראית אותו, גם אם ראית אותו וחיבקת אותו ונשקת איתו והלכתם יד ביד על המים, חלמת את זה. וואי, צריך לעשות פה איזה אני לא שם, אני לא שולל שראית וחלמת והוא הופיע מאה כמוהו אפילו, והוא התפצל לאינסוף. זה לא, זה הכל אפשרי. הכל בחלום אפשרי. לא, אתה אומר שזה הכל לא אמיתי. הכל, מאיה, הכוח שלה, הם מתארים אותה. She can make the impossible possible. היא יכולה את הבלתי אפשרי להפוך לאפשרי. היא לוקחת את הכוח של המקור ויוצרת הכל, רק היא דבר אחד לא יכולה ליצור, את המקור עצמו, כי היא משתמשת בכוח שלו. אז היא לא יכולה בכוח של המקור ליצור מקור. אז היא יכולה ליצור אשליה, ואין לה גבולות באשליה. אין לה שום גבול. היא גם לא עוצרת. היא לא עוצרת. היא... עולמות, יקומים, הכל היא יכולה לברוא. אין לה בעיה. מה הבעיה? פשוט... הדברים שאת משתפת לרוב האנשים לא נגלים, כי הם כל כך לקודים אני קפסולה גוף פיזי גשמי. אז ככל שקצת עוזבים את זה, אז מימדים יותר מופשטים נפתחים, רק עדיין הם דמיוניים. זה לא הממשי, זה לא מי שאת באמת. בערך 99% מהעולם הזה ומהאנשים בעולם זה חלום ואשליה. למה 99? פסיק 9. לא, 100%. זה 100%. כשאין מחשבה, אין מימדים, אין עולם, אין כלום. יש רק את מי שאת באמת, וזה לבדו קיים, ממשי. זאת האמת. זה אומר, אין חשיבה. אולי בפעם הבאה, כשיופיע לך, לא משנה איזה התגלות, אם באמת תרצי לדעת האמת, את תשאלי, ללא התמונות האלה, מי אני? מי אני? ואם הם ייעלמו, כי הם הופיעו. כל מה שמופיע חייב להיעלם. כל מה שמופיע נעלם. מה שלא מופיע לעולם לא נעלם. זה עוד פעם יכולת הבדלה. אז אם זה, אם תשאלי את השאלה וזה נעלם, זה לא יכול להיות האמת. זה כמו להגיד שהגל שיופיע באוקיינוס הוא האוקיינוס. כן, הוא לא נפרד מהאוקיינוס. רק איך, לפני שהופיע היה האוקיינוס, אחרי שהופיע יש אוקיינוס, וכשהוא נעלם, נשאר האוקיינוס. זה אומר, זה לא הבסיס. המילה שמשתמשים זה לא הסאבסטרטום. הבסיס שעל כל האשליה מופיע, כל התעתוע הזה. כי את עצמך את לא יכול, זה לא יופיע וייעלם. זה לא יכול להיעלם לעולם. זה כמו להגיד, האוקיינוס ייעלם וימשיכו להיות גלים.
לא יכול להיות, אין דבר כזה. זה כמו להגיד, המסך ייעלם וימשיך להיות הקרנה של הסרט ויראו אותו. אין, לא יכול להיות מצב כזה. ואני משתמש בדוגמה הזאת, לא נתחיל לנתח אותה כאנלוגיה, כי אולי כבר ממציאים משהו בלי מסך. זה קשה לתפוס את זה, בגלל שבאמת היו דברים שאחרי זה חוויתי שעות אחרי זה דברים, ממש בגוף הפיזי. כי ברור. אז זה לא דברים שידעתי שיכולים להיות, או שחשבתי עליהם, או זה ברור. שייחלתי עליהם. נכון, זה קלי קלות בשביל התודעה לעשות. קלי קלות. היא עושה את זה גם ביום יום. מזדהים עם מחשבה, את חווה את הרגש, שעות את יכולה לחוות עוד את הרגש, את התחושה, וזהו. לא, זה לא רגש, זה דברים פיזיים ש... ורגש איפה... רגע, רגש איפה חווים? בשדה של הגוף הפיזי, לא? ואנרגיה איפה חווים? בשדה של הגוף הפיזי. אז מה בעצם אני שומע? אז אם חוויתי את זה בגוף הפיזי, זה אמיתי. כי, לא, כי זה לא נגמר מיד, כמו שאתה אומר, זה היה ונגמר, זה יכול היה, נגיד, להימשך עוד יום, יומיים. התמונות? התחושות. לא, התמונות? התמונות לא. נגמרו. התמונות, כן. גם התחושות, כשהתשומת לב שלך הייתה במקום אחר, הם נגמרו באותו רגע. וכשישן, שינה עמוקה, לא, הם גם נגמרו. לא, בדיוק רציתי להגיד שישנתי, זה העיר אותי אפילו מהשינה, כי אני פשוט עברתי איזו חוויה בידיים שלי, ולא משנה מה, אבל הידה, כאילו, הייתי בוערת כולי ולא יכולתי בלילה ששמתי את הידיים על הגוף, אז זה כל כך בער לי שלא יכולתי, זה פשוט הייתי צריכה להזיז מעצמי את הידיים. בסדר, וכשישנת? עד לפני שהיא תורה. תראו אותי מהשינה, הייתי צריכה להזיז את הידיים שלא יגעו לי בגוף, ככה הם בערו. ולפני שהיא תורעת לזה. כן? מה? בואי תעקבי לחוויה ותעקבי למלל. אוקיי, אז מה זאת אומרת לפני שהיא תורעת? זה העיר אותי, נכון? כן. ולפני שהיא תורעת, היה לך גוף פיזי והיה לך את האנרגיה? כן. איך את יודעת? כי עברתי איזושהי חוויה שפשוט נמשיכה אחר כך עוד... תבחני את זה. אוקיי. תראו, מה שגורם לאשליה של המשכיות זה זיכרון. וכשאין זיכרון, מאבדים את זה. מאבדים גם את הגוף, וגם אין מחשבות. ואז, בגלל שהתודעה אין, לא נמצאת, היא לא זוכרת. ואז כשהיא מופיעה, איך שהיא מופיעה, כל המאגר והזיכרון עולה, הוא יוצר את כל העולם, הוא אומר, הנה, אני נמצא, כלומר, הייתי גם לפני, כי זה ההוכחה שלי, אני כאן עכשיו, ואני גם זוכר שהייתי ככה אתמול, ואז בעצם זה אמיתי. בסדר, מה שאני שומע, ההוכחה שהדמיונות הם היו אמיתיים, זה בגלל שאת חווית את זה בפיזי. זה אומר, זה המצב עירות שנראה אמיתי, וכל אחד שמתעורר מהחלום יגיד לך, מצב עירות הזה זה רק חלום יותר ארוך. רק את חושבת שזה יותר אמיתי, כי את מאמינה שאת אובייקט, והאובייקט הוא הוכחה לכך שמה שאת חושבת הוא ממשי. וכשאת מאופנטת מהמחשבות, לא רק את, כל אחד, הן נראות האמת. זה האמת. מה זה אומר? היעלום שנכנס לך, לצ'קרת הבסיס, נראה לך אמיתי. שזה קרה. לא? זה מה שנקרא... התודעה אין לה אפילו יכולת הבדלה. זה מצב של, נקרא delusion, הזיה, ומצב של כיסוי, שזה התמאסיק. תמאסיק זה מצב שהתודעה, גם אם היא יודעת שמה שהיא רואה הוא לא אמיתי, היא מאמינה שזה אמיתי. מה זה אומר? שקרן פתולוגי.
הוא משקר, הוא יודע שהוא שיקר, הוא שכח שהוא שיקר, והוא מאמין שכבר מה שהוא משקר זה אמית. הוא המציא את זה מההתחלה. זה מצב של תודעתי שנקרא תמאסיק, זה אומר לתודעה אין שום יכולת הבדלה, אין לה. בדיוק נתקעת במילה הזאת השבוע ולא ידעתי מה זה תמאסיק. אז זה המצב התודעתי. זה קורה לנו כמעט כל הזמן. כי זה בתנועה, התודעה יכולה, היא נעה בין שלושת המצבים. בהירות, בהירות, כהות, כיסוי והקרנה. שזה סטוויק, תמאסיק ורג'סיק. שזה קלאריטי, ויילינג ופרוג'קשן. הכל מתחיל בפרוג'קשן. לא. הכל מתחיל מהווילינג, ואז יש פרוג'קשן. יש כיסוי ואז הקרנה. אם לא היה כיסוי, לא הייתי מקרין. אם לא היה כיסוי על החבל, לא הייתי מקרין נחש. הייתי רואה חבל. זאת בהירות. אני רואה את החבל כמו שהוא. לא מה שאני חושב. אני בעצם תופס משהו אחר ממה שבאמת יש. זה אומר, כשאני מאמין שמשהו אמור להיות אחרת מה שקורה במציאות, אני בעצם, יש שם כיסוי, אני לא רואה את המציאות. אני לא רואה את המציאות כמו שהיא, אין לי שום מושג מה קורה במציאות. אני רק רוצה שזה יהיה כמו שאני רוצה, אחרת. תראו, ילד תקוע ממש חזק על זה. וההורים... בשביל לעזור לילד, נותנים לו את מה שהוא רוצה לנחם אותו. וככה הם בעצם מרגילים אותו לרצות עוד מה שהוא מאמין שהוא רוצה וצריך. כן, הם מבטיחים לו, הוא רוצה את הירח, בשביל לא לאכזב אותו, הם מבטיחים לו שהם ישיגו לו את הירח. למרות שהוא רואה את הירח, הוא לעולם לא יכול להגיע אליו, הם יודעים שהוא לא יכול להגיע אליו, בגלל שהוא משגע אותם והוא מתוסכל מזה שהוא לא משיג את הירח, הם מבטיחים לו את הירח, וככה הם מנחמים אותו, ואז הוא נצמד עוד לרצונות של עצמו. תסתכלו על התנהגות, איך ההורה מול הילד, מה קורה כשהוא רוצה, והוא מתחיל לבכות, והיום בחברה שאנחנו חיים, אין להורים כבר זמן וסבלנות לילדים, אז הם רק שישתקו, הם מאכילים אותם, לא משנה מה הם רוצים. ואז הילד עם משהו, הרי מה מניע אותו? התודעה יצאו כל כך חסרת מנוחה, כל כך, והוא כל כך חסר עונים מולה, כי אין לו שום, בכלל לא מבין מה קורה בתוכו. הוא כולו מבולבל, אז הוא רוצה, וכשהוא לא מקבל את מה שהוא רוצה, הוא מתוסכל, והוא מתחיל לבכות, ואז לא רוצים את זה, אז נותנים לו משהו שירגע, ואז בעצם מה הוא קיבל? פרס על זה שהוא רצה, והיה מתוסכל, וכעס, וככה זה מחזוריות. עכשיו, זה לא גם ההורים, זה ככה התודעה עובדת. אז זה מצב של נחזור. כל הסיפור זה מצב של חוסר בהירות. ותלכו למתקשרים, תשאלו אותם אם המחשבות הן אמיתיות, ומה שהם מתקשרים זה אמיתי. כל עוד הם ממשיכים לתקשר, הם מאמינים שזה אמיתי. אם הם היו רואים שזה לא אמיתי, איך יכול להיות שהם היו מתקשרים ונותנים בכלל לזה משמעות? זה כמו היה יורד להם, לא משנה איזה דאונלוד, וכל זה דמיוני, חלום. מה? עכשיו, מה הם היו עושים עם זה? עובדים על עצמם וגם על מישהו אחר. אז קייטי הייתה אומרת, יש מימדים. אתם רוצים לדעת האמת? יש מימדים. Is it true? האם זאת האמת? האם אתם יכולים לדעת בוודאות שזאת האמת? אוקיי, יש מלאכים. ראיתי אותה, האם זאת האמת? ומי תהיה בלי הרעיון הזה? שאלה טובה. כן, היא, ככה היא לא תגיד, כי בתוכה יודעת מי היא.
והיא מבינה שכל מה שהמחשבה חושבת זה לא מישהי וזה לא אמיתי. אין מחשבה אחת אמיתית, לא משנה איזה תמונות, אין... אז היא אולי לא תגיד ישיר, היא... איך היא? Find out for yourself, תמצא בעצמך. תגלה, תלוי ברמה של המוכנות בתודעה אצלך. היא משאירה את זה לשאלות, כל אחד יבחן מה שהוא רוצה, עד כמה שהוא רוצה, עד כמה שהוא מוכן לבחון את החלום. הוא לא צריך לוותר עליו, רק תבחנו אם זה אמיתי. והמופשט יותר התודעה כולה מאופנטת מהחפצים של העולם, נראה ככה, נכון? היא הרבה יותר מאופנטת מהעולם המופשט. אפשר לאבד שם. זמן, אז אני אגיד גלגולים, זה יכול להיות מאות מיליוני אלפי, לא יודע איזה מימד של זמן. אם כשהמחשבה מופיעה זמן מתחיל, אז איזה זמן שאתם רוצים, תנו לזה, מה זה משנה. ואז האדם הנאור בא ואומר, היא לעולם לא תפסיק, היא לא תעצור אם לא תפסיקו, אם היא לא תפסיק לחלום, כי היא מחפשת את האמת בחלום. אני לא יודע אם יש את סיפור המאיה בעברית בווידאוים, אני לא זוכר. רק אם מסתכלים סיפור המאיה, סוגר את ההבנה הזאת. איפה אפשר לקרוא את זה? סיפור המאיה? כן. אני כמעט בטוח שסיפרתי אותו באחד הווידאוים. אני מחפש אותו. הוא סיפור מאוד חשוב, הוא סוגר מאוד בפשטות את כל ה... את כל ה... את... אני אספר אותו, את כל המנגנון. אני אספר אותו בקצרה. יש את המקור שהוא ללא התחלה, ללא אמצע וללא סוף. הוא לעולם לא משתנה. כן? הוא נמצא בכל אחד וכל אחד נמצא בתוכו. בדיוק כמו שהחלל נמצא בכל אובייקט, וכל אובייקט נמצא בתוך החלל, והוא נמצא בכל מקום, בכל זמן. זה אומר, אין מקום שהוא לא נמצא. זה נמצא בו זמנית בכל מקום. אז הוא בכלל לא בממד של זמן. כי זמן הוא תנועה. אין לו זמן. כן? זה רק הצבעה על משהו מעבר לזמן. אותו מקור הוא ללא שם, ללא צורה. מהמקור, מאיה יצא. עכשיו, מאיה... היא ללא התחלה, רק יש לה סוף. למה? בגלל שהיא עלתה מהמקור, אין, אי אפשר לדעת מאיפה היא התחילה. זה אשליה, מאיה? תכף נשמע. אז מאיה בעצם עלתה מהמקור, בגלל שהמקור הוא ללא התחלה, ללא סוף. כשהיא באה ממקום שהוא אין לו התחלה ואין לו סוף, היא גם ללא התחלה. רק מה יש לה סוף? למאיה יש שני פנים. פרצוף אחד היא מסתכלת על המקור, וכל מה שהיא יודעת זה את המקור. פרצוף שני היא מסתכלת החוצה, ואז היא שוכחת את הפנים שמסתכלות פנימה. ברגע שהיא שוכחת את הפנים פנימה, והפנים האלה כשהיא מסתכלת, כל מה שהן יודעות זה את המקור עצמו. באותו רגע שהיא מסתכלת החוצה, יש לה שכחה. ברגע שהיא שוכחת, היא לא רואה כלום, בגלל שיש לה את הכוח של המקור, היא יכולה לברוא הכל חוץ מאת המקור, אז בגלל שהיא שכחה, מסתכלת החוצה, לא רואה כלום, היא נבהלת, היא מתחילה ליצור. עכשיו, כשהיא מתחילה ליצור, היא מחפשת את המקור, במה? חוץ. ביצירה שלה. הרי היא לא, אין כלום שהיא רואה, שהיא מסתכלת החוצה. אז היא יוצרת. והיא יוצרת את חמשת היסודות, את החלל, את האוויר, את האש, את המים ואת האדמה. והקומבינציה של היסודות האלה יוצרים אין ספור קומבינציות. אז היא יכולה ליצור עכשיו הכל, מהכל, מהכל, חוץ מאת המקור עצמו. אז מאיה זה כמו זרע. בתוך הזרע יש את הפוטנציאל של כל היער, יש בעצם את כל היער בזרע,
רק אם ניקח מהזרע את חמשת היסודות, חלל, אוויר, אש, מים ואדמה, הזרע לא יוכל לממש את עצמו. אז מאיה, אותו דבר, אם ניקח את המקור ממנה, היא לא יכולה להתקיים, כי היא עולה מהמקור, בדיוק כמו גל, כן? והיא לא נפרדת מהמקור. מאיה זה המחשבה הראשונה, אני. ואז כשהיא מתחילה לנוע, היא נעה לשלי. הגוף שלי, המחשבות שלי, האמונות שלי, התמונות שלי, ההורים שלי. שלי, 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 שלי. עכשיו היא בתנועה החוצה. היא מתרחקת כל כך רחוק, שעכשיו בשביל לחזור, היא חייבת לסובב את השלי, כמו עם סירה. לחזור דרך השלי, חזרה דרך האני, למקור עצמו. כן? וזה בעצם התנועה של החזרה. מאיה זה בעצם הכוח המדמה. הוא כוח שהוא בלתי ניתן לתיאור, הוא לא אמיתי והוא לא לא אמיתי. היא כל כך מדהימה שאי אפשר לתאר אותה. אי אפשר לתאר אותה. אי אפשר גם להבין אותה. כי היא כוח מתעתע. מה זה אומר? משהו שמתעתע. נראה לך קיים והוא לא קיים. נראה לך אמיתי והוא לא אמיתי. נראה שהוא מתהווה והוא בכלל לא מתהווה. הוא כלום. כן? זה הכוח של מאיה, הכוח המדמה. הכוח הזה הוא כל כך חזק שהיא יכולה לגרום לדברים להיראות למרות שהם לא קיימים בכלל. היא יכולה לגרום לדברים שהם בלתי אפשריים להיראות כאילו זה אפשרי. כלומר, אין לה מגבלה חוץ מזה שהיא לא יכולה ליצור משהו שהוא אמיתי. בגלל שהיא אשליה, מאותו נקודה של יציאה, כל מה שהיא יכולה לברוא זה עוד אשליות. היא לא יכולה לעולם לברוא משהו שהוא לא אשליה. זה אומר גם בדרך של החזרה, הכוח של האשליה מתיר את עצמו ונח בתוך מי שאתם באמת. ככה היא חוזרת חזרה. ברגע שהיא יצאה, בעצם היא השאירה לעצמה סימני דרך בשביל לדעת לחזור חזרה. הסימני דרך שלה זה ידע. למה? כי מי שאני באמת זה ידע מוחלט. לא מה שאנחנו מדברים. כן? הידע המוחלט שוכן בדממה. כן? בגלל זה התודעה בכלל לא מבינה את העוצמה ומה זה בכלל דממה. זה שיש מנוחה קצת בלי מחשבה והתודעה אומר, מה זה? זה לא זה. זה לא זה. אי אפשר להתעלם שמה שיצרה אין בו ידע, נכון? אז מישהו אומר, אין, תסתכלו על הטבע, יש ידע שבכלל הוא לא מובן, התודעה עוד מסתבכת לנסה לפענח את זה. כן? ניקח תא של אדם, איכשהו מתפרק ולא מבינים. אף אחד לא יכול ליצור דבר כזה. יש שם כוח שלקח ידע מאיפשהו ויצר, נכון? כלומר, מאיה, היא השתמשה בידע המוחלט שזה של מי שאני. היא לא יכולה ליצור ידע מוחלט. אם הידע הזה התחילה ליצור לנוע החוצה, כלומר, התנועה שלה הוא עם ידע. זה אומר, היא השאירה סימני דרך בשבילה לחזור, וזה הידע. כשהיא חוזרת חזרה, היא חוזרת עם ידע, חזרה, לתוך מי שאני ונעלמת לתוך הידע המוחלט. בגלל זה נקרא absolute knowledge, ידע מוחלט. עכשיו, אנשים מתבלבלים ואנחנו מצביעים שה-absolute knowledge זה מה שקוראים בכתבים. וזה לא. זה רק הסימני דרך בשבילה לחזור לידע המוחלט שזה מי שאני. דממה מוחלטת שלא משתנה. כן? לא משנה איזה שמות ניתן לזה. זה לא. זה לא שם וזה לא צורה. זה רק רמזים של התודעה לחזור. מכיוון שאם נחזור לסיפור המאיה ואתם תעמיקו לסיפור הזה, אתם תראו את כל המנגנון מבפנים. ומהמקור
וכל היציאה החוצה, ומי בחוץ, כל התנועה של החזרה, עד שהיא נעלמת חזרה במקור עצמו. במקור זה העצמי, זה מי שאני. כן? במה מוחלטת שלא משתנה. עכשיו, כשמאיה עם הפנים למקור, כל מה שהיא יודעת את המקור, היא לא חושבת, היא יודעת את זה. לכן יש ידיעה עצמית כשהפנים מופנות פנימה, ויש חוויה של עצמכם. עכשיו, מה שקורה, כשהפנים מופנות החוצה, בעצם היא שוכחת את הפנים האלה, ואז מה קורה? הדבר הראשון שעולה לה זה רצון. מה היא רוצה? ליצור את המקור, כן. היא, לא, עוד לפני ליצור, היא רוצה את המקור. כן? כי כשהיא ידעה את המקור, היא לא חוותה לא פחד, לא נפרדות, היא חוותה בעצם את העושר. ברגע שהיא שכחה את הפנים האלו והיא הסתכלה החוצה, בעצם היא רוצה חזרה את מה שהיא חוותה קודם. עכשיו, הרצון הזה, היא לוקחת את הידע, היא מתחילה ליצור. עכשיו, היא בשכחה. מה זה שכחה? שכחה עצמית. היא שכחה מי אני. היא שכחה את העצמי. זה נקרא בורות. אז היא משתמשת בידע, אז יש רצון, ידע ופעולה. בדרך חזרה, יש לה את הרצון לחזור הביתה. קודם היא חשבה שזה בחוץ, עכשיו היא מתחילה להבין ולהתעורר שזה פנימה. כן, זה הדרך היחידה החוצה, זה פנימה. החוצה ממה? ממבוך שהיא יצרה לעצמה כבר. עכשיו, אז הרצון מופנה פנימה, קודם הוא יצא החוצה, הוא מופנה פנימה, עכשיו צריך ידע, נכון? כי זה הסימני דרך שלה, והיא חייבת לקחת את הפעולה. והרצון הוא האחרון שהיא התמזג בתוך מי שאני. הוא הראשון שיצא, והוא האחרון שהוא התמזג. לכן אנשים שאומרים רצון זה לא טוב, תלוי לאן הוא מופנה. הוא מנוע מאוד חשוב, כי הוא האחרון שהתמזג לתוך המקום. אז אם יש רצון לדעת את עצמך, זה הכמיהה הכי חזקה. זה בכלל לא רצון של אגו. אני רוצה את החפץ הזה, ושיהיה לי קצת יותר, ושיהיה לי נכון. לא. זה הדחף הכי גדול שמניע את כל האשליה הזאת. לכן... אז בעצם גם התקשורים וגם המלאכים, וכל... זה גם רצון, אבל זה גם רמזים לחזור למקור. זה גם כאילו מצביע לשם, לחזור הביתה. תלוי מה הרמז. כל אחד מה הוא לוקח. לא משנה. כן. הכל האשליה היא באיזה שלב שמאיה תתעורר ותתחיל להבין מה הכיוון שלה. רק אם היא לא נתקלת בידע, היא נתקלת בבורות שמניעה אותה להמשיך, היא ממשיכה אותה החוצה. מה הידע עושה? אומר לה, התבלבלת, תפני את כל המבט שלך פנימה, את חייבת להסתובב. כל מה שחשבת, כל מה שאמנת, כל מה שאת מדמיינת, וזה הכל החוצה, זה לא שם. את חייבת להפנות את המבט שלך פנימה. חייבת. ואז בעצם הסימני דרך שזה הידע, מתחילים להתגלות לה. יש הבנות פנימיות, פתאום רואים את האשליה, פתאום זה מתחיל להתגלות. מה זה אומר? הידע שהיא השתמשה בו, הוא בעצם, אם נתאר אותו, הוא כמו מפה, שיש בו סימני דרך, ויש בו clear instructions, שיש בו גם הוראות ברורות. זה אומר, ברגע שהיא נחשפת למפה, אז יש גם הוראות ברורות, לאן להפנות תשומת הלב, מה נדרש, איך לומדים לשאול שאלות, איך חוקרים את המחשבות, איך המנגנון של התודעה עובד, ואז יש סימני דרך. כשמסתכלים, באמת רואים, וואו, זה ככה, וזה ככה, וזה ככה, ובאמת עינה חזרה פנימה, וחווים את זה. אז זה כמו חפשו את המטמון, מישהו הניח כבר משהו. עכשיו כשהיא חוזרת חזרה, היא אוספת את הפתקים. כבר איפה שהיא עברה, היא כבר עברה דרך זה, כי מאותו מקום שהיא יצאה ובאותה דרך, היא יש לה גם לחזור. באותו אופן בדיוק. אז ככה זה עובד. זאת אומרת שככל של הזיכרון יש יותר ניסיון
בהתעוררות, אז הוא צריך לחוות יותר כדי לחזור, כי בעצם כל זה הרמזים שלו לחזור אחורה, לחזור הביתה. לא היה ברור, בלי. אני אומרת, אם למישהו, תודעה מסוימת, יש לה המון זיכרונות, המון גלגולים שעולים לה, המון דרך שהיא עשתה כביכול דרך, אז בעצם את כל זה היא צריכה גם לחזור אחורה. לא, לא מחייב. לא מחייב? לא. מה שיש לה זה לא הזיכרון של הידע, זה זיכרון של סיפור. יש שני זיכרונות. כן. אחד שהוא okay, סיפור okay. של הנשמה, הוא אישי. כן. זה רק לוקד אותה, כי היא רגילה להאמין שהיא גוף פיזי עם ידיים ורגליים, מופשט, גשמי, זה אותו, כן, אותו כן, סיפור, כן? כן? סיפור. בין אם הוא עם המדריך רוחני הוא מופשט, ובין אם הוא גשמי, הוא אותו דבר. כן? כי בחלום הוא מופשט, ובמצב הירות הוא גשמי. ברור. כן? הידע הוא בזיכרון שהוא קולקטיבי, הוא לא אישי, שם היא עוד לפני שהיא התפצלה לאין ספור חפצים. לכן הידע המופשט נגלה כשמפסיקים להתעסק עם הגוף הפיזי, עם הסיפורים האישיים, כי הוא קולקטיבי, הוא לא אישי. הידע, כל מה שאנחנו מדברים, שומעים ונחשפים, הוא קולקטיבי. הנאור לא מדבר כמעט, הוא לא. בכתבים בכלל לא מדברים על הסיפורים האישיים. אין אישי. הכל זה מנגנון. זה אומר, כל תהליך היצירה, מההתחלה שנברא, והחוצה, ואיך כל התנועה קורית חזרה פנימה ולהתמזגות. זה סיפור המהר בעצם. בן אדם נאור, הוא כל הזמן, הוא חזר פנימה והוא לא יוצא יותר? בן אדם נאור, אין דבר כזה. מה זה אומר? מי שאת הוא לא בן אדם. כן? נכון? דממה מוחלטת היא לא בן אדם. אז איזה בן אדם? בעצם התודעה חזרה לתוך הממשות. אז איזה בן אדם? אז בן אדם נאור הוא לא בן אדם, בעצם הוא תפיסה... הוא רק לך מנקודת מבט של גוף פיזי, אתה אומר, אני בן אדם נאור. הוא גוף, זה הוא. אוקיי, השאלה שלי זה האם המנגנון אצלו הולך וחוזר כל פעם בשליטה או במודעות? לא, התודעה חזרה למקור ונעלמה. אוקיי. היא לעולם לא יוצאת יותר, לא קיימת. רק המחשות לבדה קיימת. אז איך הוא מדבר? הפרנה אחראית על כל הפעולות ביקום. אז כל עוד יש גוף, הפרנה מזיזה את הגוף ואחראית לכל מה שנדרש. אז אתמול קראנו שזה איזה כוח עליון של הוא לוקח את המשכות, זה הפרנה. זה מנגנון אחר לגמרי ממה שאנחנו... לא, הוא אותו מנגנון שמפעיל הכל, רק אני חושב שאני זה שעושה את הכל. אני רק לקוד בתוך חלום. כי זה... איזה יהירות יש לתודעה שהיא חושבת שהיא צריכה לעשות דברים. מעניין אם גם כשהתודעה כבר הזדהתה עם עובר, גם חשבה, מה אני צריכה לעשות? יש לי רשימה היום, כמה אני אמורה לגדול, איך להזיז את הזה? אני, רגע, מה to do list? אני לא יודע, אולי באמת יש רשימה כזאת, איפשהו, to do list. ויש דאגה גם מה יהיה, אם זה לא יקרה כמו שאני רוצה. אז אם זה, אנחנו מבינים, כל התנועה הזו, הכל קורה. יש כבר את זה, יש את הזיכרון, הכל כבר קורה, אז מה השתנה? אז אני בהחלט יכולה לאתר את התנועה הזאת של הלוך חזור הזה, זה משהו שהוא קורה אצלי. כן, זה התנועה של התודעה. יש אפשרות לזהות יציאה, תשומת לב החוצה, פנימה, תנועה.
לעבוד, אז זה ככה. כשמפוקסים על החפצים של העולם, אז בעצם לא עובדים ממש עם המחשבות. לא רואים גם את המופשע. כשעובדים עם המחשבות, זה נראה יותר מכונס פנימה. רק זה עדיין בחוץ. כשחווים את עצמך, מחשבה זה חיצוני בכלל. לעצמך זה לא פנימי ולא חיצוני, זה מעבר. האשליה של division, של חלוקה. גם אין פנימה החוצה, זה הכי, הכי מדהים. כן, מה אני אומר? יש חפצים בחוץ, אני מדמיין את זה, ויש מחשבות בפנים, גם את זה אני מדמיין. וכל זה קורה איפה? בתודעה בתוכי. אין החוצה ופנימה, זה אשליה. זה הכוח המתעת. איך אנחנו בעצם יודעים שאנחנו בעצמנו, בשקט האינסופי? זה ידיעה עצמית. זה ידע מוחלט, הוא יודע את עצמו בעצמו. אז להפריד בין ידיעה עצמית ומה שהמחשבה חושבת שהיא גוף פיזי. אז מה? אם אין יכולת לראות שמחשבה מופיעה, וכשאין מחשבה, אז יש יכולת לראות את זה. אוקיי. אז זה עכשיו... זה כבר מאוד ברור. אז עכשיו, כשהמחשבה מופיעה לראות אם היא אמיתית, ככל שרואים שהיא לא אמיתית, מפסיקים להיצמד אליה. התודעה לא תמשיך להיצמד למשהו שהוא לא אמיתי, כי היא מחפשת את האמת בשביל להתמוסס. כן. היא לא תמשיך להיצמד למשהו שהוא לא אמיתי. היא גם בטבע שלה לא עושה את זה. מה זה אומר? אני אתן למישהו שטר של 100 דולר, ואני אתן לו, והוא יחזיק אותו, נכון? עכשיו הוא ישים אותו בכיס, והוא ידע שהוא לא רוצה לאבד אותו, נכון? כי הוא מאמין שהוא הולך לקנות עם זה. ואני אתן לו עוד שטר של 100 דולר, מונופול, שהוא יודע שזה לא אמיתי. איך הוא יפחד לאבד את השטר הזה? לא. למה? לא אמיתי. יופי. אותו מנגנון, עכשיו זה אותו דבר. זה מי, זה הכל בתודעה, היא עשתה את זה לעצמה, נכון? אז אם אנחנו מבינים את המנגנון הזה, כל, המחשבה לעולם לא תצמד, התודעה לא תצמד למחשבות, שהם לא אמיתיות. כשהיא תראה שהם לא אמיתיות. איזה משחק. כל עוד היא מאמינה שזה אמיתי, היא תמשיך להצמד לזה, כי היא מחפשת את האמת בשביל להשתחרר. לכן, כשאני שומע, כל מיני דברים בתודעה, ואנשים אומרים, לא, זה לא משתחרר, זה בגלל שהתודעה עדיין מאמינה שזה אמיתי. היא זקוקה לו בשביל להשתחרר. מה? היא זקוקה לדבר הזה בשביל להשתחרר. לא, היא מחפשת דרך להשתחרר. ובגלל שהיא מאמינה שזה אמיתי, ככה היא מנסה להשתחרר דרך הדבר הזה. כן, זה כן. היא נצמדת, בגלל זה היא מוכנה להרוג גם, בשביל האמת. אז למה היא נצמדת? לאיזה אמונה? והיא אומרת שהאמונה הזאת היא אמיתית, ומישהו אחר בא עם אמונה אחרת שהוא גם מאמין שהיא אמיתית, רק האמונות האלה הן בקונפליקט, הן סותרות אחת לשנייה. עכשיו הן נלחמים. על מה הם מגינים? הם מגינים על האמת, רק הם לא קולטים שהם מגינים על אשליה, משהו לא אמיתי. רק אם הם לא רואים את זה, הם באופן תמים, הם רוצים לדעת את האמת הכי, הכי עליונה, שהיא רק אחת לבדה קיימת, אמיתית, אין שתיים. מה שקורה, אם התודעה לא רואה את זה, היא ממשיכה להיצמד לזה. וזה אומר, כל עוד שמאמינים שהמחשבה היא אמיתית, התודעה לעולם לא תפסיק להיצמד לאותה מחשבה או לאותה מחשבות. עכשיו, מספיק שהיא נצמדת לאחת, הן מתפתחות עד אין סוף. כן? אחת. מספיק שהיא תאמין לאחת, כן? אם נחזור לסיפור המאיה, זרע אחד, כן, כל היער. כל עוד היא מאמינה שאני, שזה המחשבה הראשונה, היא אמיתית, ואני גוף פיזי, כל היקום ייווצר והיא לא תעצור. זאת אומרת, בתוך הגוף הפיזי, שהגוף הפיזי יש לו צרכים וצריך דברים, גם זה חלק מהדברים, נכון? כן. גם המחשבה רק
מנקודת מבט אני גוף פיזי, נראית שהמחשבה היא בתוך הגוף הפיזי. זה אומר, אז בכתבים מסוימים, בנון דואל הוא מתחיל, in the body, there is a... arises. כן, arises the I thought, the phantom. זה אומר, בשביל לפגוש את האדם הבור, הוא אומר, הוא משתף אותו, במקום שהוא יוכל להבין, ולא יעשה לו קפיצה גדולה מדי. הוא אומר, בתוך הגוף מתגוררת תודעה, שהיא אני, שהיא אשליה. כן? אחרי זה הוא בא ואומר, רגע, התודעה בכלל נתפסת במחשבה. רק אם תגיד זה בהתחלה למישהו, יגיד, מה, הגוף הוא מחשבה? הוא אומר, לך מפה. על מה אתה מדבר? הוא בא, כאן זה אצלי. מכוונים את זה. למרות שהמחשבה יכולה להיות גם בזרת, ושתשומת לב, כשאני חולם, איפה היא? היא פה? איפה? כי כשאני חולם על הבית במקום אחר, אני לא בפיזיה, הפיזי לא נמצא בבית. זה אומר, היא בכלל עזבה את הגוף, אין לה שום מגבלה לגוף פיזי. רק בהתחלה, בגלל שהיא מזוהה עם הגוף הפיזי, קשה לראות את זה, זה הכל. זה הכל. ובגלל שעוד פעם נחזור, יש לה את הכוח לעשות את הבלתי אפשרי, להיראות כאפשרי, אין לה בעיה לעשות את זה. אין לה בעיה לעשות, זה כוח מטעתה. אז המחשבה כשאני חווה אותה פה, זה גם דמיון. זה בגלל שאת חווה אותה מנקודת מבט, אני גוף פיזי. רק בגלל זה. זה אומר תודה עדיין נמוכה. היא לא עזבה את הגוף. וזה האדם הנאום אומר, leave the body alone, תעזוב את הגוף. רק אנשים לא מבינים מה זה אומר. זה לא אומר תיפטר מהגוף, לא. תהיה כל כך מכונס פנימה שתתחיל לנוע בתודעה חזרה לנקודת ההתחלה. רק יש המון בלבול וחוסר הבנה על מה מדברים, אז לוקחי, התודעה כשהיא לא מבינה, או מהנקודת מבט של גוף פיזי, היא מתרגמת את זה ומפרשת את זה למקומות שהם בכלל לא, אדם נאור הסתכל אומר. הוא לא יכול לראות, היא לא יכולה לראות, היא מבלבלה. לפעמים הם מבלבלים גם בכוונה לראות כמה חדות יש לתודעה. אם היא מתבלבלת, הוא או היא לא קשירה. הם עושו גם את זה. יש כל מיני ביטויים שעוברים אצל אנשים נאורים שהם לא מעוניינים בכלל לבזבז את האנרגיה ותשומת לב. אז אם רואים שהם זורקים כל מיני הצבעות ורעיונות, איך שהתודעה מפרשת את זה, ולאן היא לוקחת את זה? הם לא אינטרפיר, הם לא מתערבים. הם מבינים שהתודעה כרגע לא מוכנה, והיא לוקחת את זה למקום שהיא בדיוק צריכה. והם מאפשרים לזה לקרות. אז יש הכל מהכל. רק זה הרבה, זה בלבול. הרבה. מאוד זה בלבול. אתם רואים כמה היא מטעתעת? מי שמתחיל להסתכל, וואו, היא מטעתעת. לא רק זה, היא יכולה ליצור חוויה שתראה כאילו המקור, והיא תאמין שזה המקור. והיא תאמין והיא תדבוק בזה, והיא תישאר בתוך הלב. כן, היא עושה את זה, אין לה בעיה. אין לה בעיה. בגלל זה, יש כל מיני נקודות ייחוס בשביל התודעה, היא סימנה לה. העצמי הוא ללא שם וללא צורה. זה אומר, כל מחשבה היא מורכבת, או אם רק משם, או שם וצורה. אז זה אומר, זה מעבר למחשבה. זה מעבר לכל דמיון. רגע, זה מוקלט. אוקיי. זה מעבר לשם וצורה. עוד דבר, העצמי הוא לעולם לא משתנה. זה ממש כמו עוגן. זה אומר, אם מחשבה, ברגע שהיא מופיעה, היא כבר השתנתה, נכון? היא בתנועה. כל מה שבתנועה עובר שינוי, אז זה לא יכול להיות המקום. לא משנה אם זה גם יהיה יעלום. קריסטל הכי יפה.
הכי, הכי דמיוני שאפשר. אפילו פוטושופ לא יכול לעשות את זה. אז בעצם זה לא. אם זה מופיע ונעלם, זה לא. כן, בטח. זה הידע מעורר את היכולת. היא השאירה את הסימני דרך בשביל שהיא תוכל לחזור. בעצם היא יצרה חלום ומבוך, היא הסתבכה בתוך המבוך הזה. היא עכשיו בעצם, רגע שנייה, היא עכשיו בעצם עוברת, היא חייבת לחזור דרך המבוך שהיא יצרה בשביל לחזור הביתה. וזה מה שהיא הכי רוצה. מה שקורה.